חסן נסראללה הודה אמש באופן רשמי שחיזבאללה העביר לעזה טילי קורנט. נגיד שלום וערב טוב לכתבנו נועם אמיר. ערב טוב. אז עד כמה הטילים האלה מהווים איום על צה"ל? בהחלט מאיימים. אם צריך להזכיר, הקורנט יש לו היסטוריה לא מזירת פנים מול המערכות של צה"ל. בשני אירועים שאנחנו זוכרים כמובן, תחילת לבנון השנייה, המתקפה הראשונה היא על הטנקים שנכנסים לתוך לבנון, ובעצם חיזבאללה מעדל לנו שני טנקים באוויר, זה באמצעות קורנטים. גם האירוע שבו ירו על שיירה צבאית בהר דוב, אחרי החיסול המיוחס לישראל של סמיר קונטר, שם נהרגו לנו שני לוחמים מגבעתי, זה גם טילי קורנט, זה טיל מאוד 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 מסוכן, מאוד משוכלל. חלק מהכלים הכבדים של צה"ל יש להם מיגון לטיל הזה, אבל אין ספק שזה נשק שלא היה אמור להגיע לעזה. כן. ואם אכן הצליחו להעביר לעזה קורנטים, זה כמובן כשל שלנו, כי זה לא משהו שהיה צריך לקרות, אירוע. כן, אז בוא באמת נראה מה אמר היום ליברמן. מדינת ישראל מתמודדת יום-יום עם אתגרים חדשים, עם איומים חדשים, יותר קטלניים, יותר מסוכנים. על מנת להבטיח את ביטחונם של אזרחי ישראל, קריטי לשמר את היתרון האיכותי. אני מקווה שכולנו נשכיל להמשיך ולהשקיע בביטחון וגם לראות את התוצאות בכלכלה, בצמיחה ובסגסוג של מדינה כולנו. ליברמן בעצם מדבר כאן על יותר על הזירה הצפונית ועל ההתפתחויות ביממות האחרונות. צריך להגיד, התמונות הללו של נשיא רוסיה יחד עם נשיא סוריה בסוצ'י עם האנשי הבכירים של הצבא הרוסי, אלה תמונות מאוד מאוד מדאיגות שנועדו לעיניים של האמריקאים, אותם האמריקאים שעזבו את המזרח התיכון. ליברמן קורא ביממה האחרונה לפתוח את נושא התקציבי של משרד הביטחון ולהגדיל אותו ב4.8 מיליארד שקלים, לדבריו בעקבות איומים מהותיים. היום הוא מסייר בתעשיות הביטחוניות. הסיפור פה הוא באמת סיפור מדהיג ומעניין, ויש פה קרב אימתני מול משרד האוצר, שצהל צריך להגיד, עוד לא בדיוק נכנס אליו. כן. יכול להיות שבימים הקרובים ייכנס כן, לעניין לא, הזה. נועם אמיר, תודה רבה לך, ובאותו עניין נשאר באזור סוריה. ערב טוב לסלימן אשפי, הנשיא אסד נפגש עם פוטין. שוב פעם, זו פגישה שאסד בעצם לא יצא מדמשק מאז 2015, אבל הפעם הוא התייצב בסוצ'י כדי לשבת עם הבוס החדש, עם האיש שבעצם הולך לקבוע מה המתווה שעל פיו ילכו הדברים במזרח התיכון, בעיקר בסוריה. למעשה אחרי הברכות ואחרי שבעצם צבא אסד נשאר אחרי כמעט 6 שנים של מלחמת אחים, עכשיו הם צריכים ללכת קדימה ולבדוק מה יקרה שם באזור. מבחינתו הכוחות והפריסה של כוחות איראן יישארו במקום, מכיוון, וגם מי שאמר את זה, לא רק הדברים לא נאמרו רק שם בסוצ'י, אלא אפילו השגריר של רוסיה בתל אביב אמר אתמול שלמעשה הם יישארו שם וההישארות שלהם היא לגיטימית, ועל פי כך בעצם סוכם הדבר עם אסד. אסד מבחינתו הודה לרוסים על התמיכה במשך בשנתיים האחרונות שהביאו בסופו של דבר לניצחון, אבל מצד שני הוא הבטיח שהוא מוכן לשבת עם כל אחד, אפילו עם המורדים עצמם, שעל מנת להביא להסדר מדיני שרואים שבעצם רוסיה היא תקבע את הדברים, רחוק בעצם מהטון שארצות הברית כל הזמן נתנה במזרח התיכון. למעשה הימים הבאים או החודשים הבאים יקבעו מי יישאר שם. ישראל כמובן תקשיב לדברים, אבל ייתכן גם כן שיקשיבו לדעתה, בגלל שהכוחות של איראן הם נמצאים קרוב מאוד לגבול. כן, וגם באיראן סוג של חגגו את הניצחון הזה בסוריה. חסן רוחני, תשמעי, הוא קבע למעשה היום הצליחו כוחותיו אחרי אבידות רבות בקרב קצינים ופעילים שפעלו בעיראק וגם בסוריה, הצליחו להביס את דאעש. דאעש בעצם לא קיים יותר מבחינה מבצעית, אבל הרעיון, האידיאולוגיה עדיין נותרה.
מזה הם לא יכולים להתפטר מהר מאוד. לא, אני לא מסכים עם זה, אני חושב שדאעש לא נמחק מהמפה הסורית. לכן אני אומר, מבחינה מבצעית בינתיים, המחוז האחרון שלו. גם בזה אני לא מסכים, אני חושב שדאעש, לפחות ממה שאני יודע ברמה הצבאית, דאעש עזב את המעוזים בסוריה והתקרב לגדר שלנו. דאעש היום קרוב יותר מאי פעם לגדר שלנו ברמת הגולן. האסד מצליח לנצח אותו במעוזות מאוד חשובים, זה נכון, אבל הבריחה שלהם לגדר היא דרמטית, מכיוון שאסד צריך לחזור ולכבוש בחזרה את רמת הגולן הסורית. מדברים על 24-25, אולי 26% משטח סוריה, וזה הדבר האחרון שנשאר לו. אין לו, אם רוצים לסיים את הסיפור הזה, זה המקום האחרון. עכשיו, תארי לעצמך שמתפתחת מלחמה מתחת לחרמון שלנו, ולדאעש אין לאן ללכת, ולא רק דאעש, ג'בהת אל-נוסרה, אל-קאידה, אין להם לאן ללכת. או שהם הולכים לחדר, או שהם באים לתפוחים ברמת הגולן, אין להם מקומות אחרים. בכל מקרה, ההסדר, המתווה, יתחיל בעצם, אנחנו נתחיל לראות את הפרופיל שלו בימים הבאים, כאשר אסד בעצמו נקרא להגיע לרוסיה על מנת לתת את דעתו ולהקשיב לדברים שיבואו מרוסיה. כן, אני רוצה לצרף את הפרשנים שלנו. אנחנו רואים מציאות שמשתנה לנגד עינינו בצפונה, בגבול הצפון. אני חושבת שזה, אני חייבת להסכים עם מה שאומר פה נועם. אני חושבת שזה מאוד מדאיג. אני חושבת שזה מדאיג שאת יודעת, דאעש כל כך קרוב אלינו. אני חושבת שישראל לא לוקחת ברצינות את הנושא הזה מספיק. אני שומעת פרשנים, את יודעת, ברחבי התקשורת המיינסטרימית, בלי שמות, שאומרים, לא צריך לדאוג, זה משהו קטן, זה סניף קטן, זה לא. חברים, בכל זאת, אנחנו המדינה היחידה במזרח התיכון שמוקפת כל כך הרבה אויבים. יש לנו, לא משנה מה הכמות שלו, אבל צבא של אנשים שפשוט רוצה לחסל אותנו עם אידיאולוגיה סטנית, ואני כן חושבת שהגיע הזמן להכין, את יודעת, את מה שלא הוכן בעצם עד עכשיו למתקפה מהאזור הזה. כן, ציון. כן, אבל אני שומע את נועם, שומע את סלימן, אני מבין שאם חוגגים את הניצחון על דאעש שם, גם באיראן וגם הסורים עצמם, האסד עצמו, והם נדחקים לגדר, אז יש לנו איזו מציאות מאוד מעניינת, שגם ישראל תקטוש אותם אם צריך את דאעש, וגם הסורים, וגם האיראנים, אנחנו לא אמורים לדאוג כל כך במציאות הזאת. כן, אנחנו צריכים לדאוג דווקא ביטחוני. אנחנו נמשיך ונעדכן סלימן השאפי, נועם אמיר, תודה רבה לכם.